שלום לכולכם. אז בעצם החלטנו שאנחנו הולכים ללמוד. אנחנו רוצים ללמוד לינוקס, אנחנו רוצים ללמוד תקשורת, אנחנו רוצים ללמוד מייקרוסופט, אבל תמיד כשמתחילים לימודים אומרים לנו מה צריך לקנות. אז קודם כל אני מבטיח לתת לכם רשימת קניות בלי כסף, בהתחייבות. בעצם רשימת הקניות צריכה לכלול מספר דברים. יש דבר אחד בסיסי שאין מה לעשות שתהיו חייבים לקנות, הרי כבר יש לכם אותו, וזה בעצם מחשב, לכולכם יש מן הסתם, אחרת לא הייתם מצליחים להגיע לאתר שלנו. אולי דרך האייפון, ובסופו של דבר צריכים מחשב כדי לתרגל, זה יכול להיות נייד, זה יכול להיות מחשב רגיל. בואו נעשה קצת סדר בדברים. למעשה היום כדי לתרגל את כל החומר בקורס שלנו, אנחנו צריכים להצטייד בסביבה שהיא למעשה סביבה שמאפשרת לנו תרגול. נקרא לה לצורך העניין סביבת הרצה. בשפה שלנו אפשר להגדיר את זה כ-runtime. על מה אני יכול להריץ? אני מאוד ממליץ על סביבה שבעצם מאפשרת לנו לייצר VM. VM למעשה מדובר ב-Virtual Machine. Virtual Machine. שבעצם מדובר בעברית במכונה וירטואלית. אשר מה הרעיון המרכזי? הרעיון המרכזי שיש לי לצורך העניין מחשב, ובתוך המחשב שלי בעצם נגיד לצורך העניין מותקנת איזושהי מערכת הפעלה, אם זה XP, 7, לינוקס, לא משנה מה. אני יכול בתוך המחשב שלי לייצר למעשה עוד מחשב נוסף, שהוא למעשה מחשב וירטואלי, וירטואל. ואז בעצם בתוכו אני מתקין את כל הסביבות תרגול שלי. תרגול. ביום מן הימים כמובן שהמחשב הזה הוא מחשב פיזי לכל דבר וניתן להפוך אותו למעשה לסביבת הרצה אמיתית, סביבת פרודקשן. עכשיו כמובן שצריך לזכור שיש כמה פתרונות וישנם גם פתרונות שעולים כסף. בואו נתמקד ונסביר בעצם מה הפתרונות הקיימים לטובת סביבת ההרצה. אז אפשר להזכיר כמה מוצרים עיקריים, ויסלחו לי אלה שאני לא מזכיר כרגע. יש מוצר חינמי של מייקרוסופט שנקרא Virtual PC. מוצר נוסף של מייקרוסופט, Virtual Server, 2005 בגרסת R2 כיום. מוצר חינמי, חינם. חיסרון אחד של המוצר הזה, אם הזכרנו בעצם שווירטואל PC מותקן על גבי מחשב שיש לנו בו נגיד XP, זה נהדר. אבל אם יש לנו מחשב של לינוקס, לא ניתן להתקין וירטואל PC על לינוקס, מכיוון שבעצם הפלטפורמת פיתוח שבה פיתחו את המוצר היא לסביבת מייקרוסופט. בואו נמשיך. מוצר נוסף שמאוד נפוץ וקרוב, מוצר של VMware Workstation. בעצם VMware Workstation גרסת 7 נכון להיום היא למעשה גרסת עלות, כלומר זה בעצם מוצר לא חינמי. ובהחלט מוצר איכותי מבחינת ביצועים, אני יכול להגיד לכם שזה מוצר מאוד מהיר, מאוד טוב, מאוד יעיל, אבל שוב צריך לרכוש אותו ויש לו עלות תועלת. מוצר נוסף שהוא מבחינתי אחד המוצרים העדיפים אולי מהבחינה הזאת שהוא גם חינמי וגם תומך בלינוקס וגם מייקרוסופט, הוא בעצם ה-Virtual Box. מעשה ה-Virtual Box זה מוצר ששייך לחברת אורקל ובמקור היה שייך לחברת סאן שלמעשה נרכשה על ידי חברת אורקל. היתרון של ה-Virtual Box הוא למעשה שניתן להריץ אותו גם על לינוקס, גם על מייקרוסופט ואפילו על מערכות סולאריס. אז ככה, בואו נעשה סדר. אמרנו רשימת קניות, אנחנו צריכים איזושהי סביבת הרצה, כאשר בעצם הסביבת הרצה שלנו צריכה לאפשר לנו להריץ מכונות וירטואליות.
אז מה בעצם אמרנו שאנחנו נצטייד? אנחנו צריכים להצטייד במוצר שמאפשר לנו לתרגל. אז למעשה המוצר שאנחנו נשתמש בו לצורך התרגולים יהיה VirtualBox. אתם גם תוכלו להוריד באתר שלנו, לאחר שתעשו הרשמה כמובן, מכונה וירטואלית עבור התרגילים שלכם. אז החלטנו, דבר ראשון, בלי כסף, תוכנת VirtualBox. את התוכנה הזאת אנחנו יכולים להוריד בחינם, וזה מה שאני הולך לעשות עכשיו ולהדגים לכם. אנחנו מתקינים אותה על המחשב ובונים בו מכונה וירטואלית, שבו אנחנו מריצים את הסביבת לימוד שלנו. היתרונות הם אדירים, אנחנו לא מקלקלים לעצמנו את המחשב, אנחנו עובדים על מחשב וירטואלי, המחשב הווירטואלי לא פוגע במחשב הפיזי שלנו, כל הדברים שאנחנו עושים הם במסגרת התרגול. בואו נעבור להדגמה. למעשה זהו האתר של חברת VirtualBox, הכתובת היא virtualbox.org, ואנחנו בעצם נכנסים לכתובת של האתר www.virtualbox.org. מגיעים לאתר ובעצם מספרים לנו שתוכנת ה-VirtualBox היא תומכת בשלוש פלטפורמות עיקריות, שזה x86 גרסת ארכיטקטורת מעבד 32 ביט, וגם בגרסת AMD ואינטל 64 ביט, שזה נהדר. אפשר לראות שכרגע VirtualBox רצה על מכונות Windows, Linux, Macintosh, Solaris, ובעצם תמיכה רבה במחשבי אורח. תכירו את המושג Guest Operating Systems, מה שזה אומר, מחשבים בעצם אורחים שיהיו מותקנים בתוך המחשב הפיזי שלנו, ושימו לב שאפילו ניתן להריץ NT4, NT4, 2000, XP, Server 2003, Vista, Windows 7 ואפילו DOS ו-Windows 3X וגרסאות לינוקס שרצות עם קרנל 2.4, 2.6, סולאריס, OS2 של IBM ו-OpenBSD. זה בגדול הבריפינג של המוצר, שכדרך חיים אנחנו יכולים להוריד אותו בחינם. אפשר גם לראות קצת סקרינשוטס ובעצם קצת להתרשם מהמוצר ולרדת קצת יותר לעומק של הסבר בעצם מה היכולות של ה-VirtualBox. למעשה ה-VirtualBox נותן לנו אפשרות בתוך המחשב הפיזי שלנו, כאן אפשר לראות Windows 7, שבו אני מריץ כמה מכונות, כביכול כמה מחשבים, ובפועל הייתי צריך 4 מחשבים פיזיים כדי להתקין כל מערכת הפעלה בנפרד. פה אני יכול לראות שהמחשב הזה מריץ אובונטו, זו דוגמה לחלון של לינוקס, מגרסת לינוקס אובונטו, או יובונטו, כמו שנוהגים לכנות אותה, סולאריס, Windows XP ועוד גרסה של יובונטו. ובעצם מה שזה נותן לי, זה נותן לי אפשרות להריץ מספר מערכות הפעלה על אותה מכונה. הדבר הנוסף שאני יכול לראות, למשל פה, זה דוגמה קצת שונה, שבו אנחנו רואים מכונת לינוקס, שאפשר לראות לפי הממשק שלה, זה בעצם GUI, Graphical User Interface, בעצם ממשק גרפי של לינוקס, שבתוכו אני מריץ מכונה וירטואלית שמריצה XP, כלומר, לא חייב להיות מותקן לכם על המחשב Windows, יכול להיות מותקן לינוקס, ואפשר להתקין VirtualBox לגרסת לינוקס. אז אני פחות או יותר מניח שהבנתם את הרעיון, שבעצם אנחנו מתקינים מחשב וירטואלי בתוך המחשב הפיזי. מה שאני עושה עכשיו, אני ניגש לדאונלודס, וכל מה שנותר לי הוא לבחור עבור איזה מערכת הפעלה אני מייעד את ה-VirtualBox. אז רוב האנשים שיש להם Windows על המחשב כמובן ניגשים לכאן, VirtualBox 4.0.4, גרסה 4.04, לוחצים בלינק הזה ובעצם נפתח להם חלון, עושים save, שומרים אותו לאיזושהי תיקייה, ובעצם מבצעים שמירה לדירקטורי שהם רוצים. אצלי כבר הקובץ כרגע קיים, בעצם אפשר לכוון אותו לאן שאנחנו רוצים, עושים save והקובץ מתחיל לרדת אל המחשב. קובץ בגודל 77 מגה, בסוף ההתקנה אנחנו נכנסים ומתחילים להריץ אותו. בסוף הסרטון הזה בעצם
אנחנו למדנו שבעצם ניתן לייצר התקנה חינמית, בלי כסף, של תוכנה שנקראת VirtualBox, שזוהי התוכנה שאנחנו חייבים אותה על מנת להתחיל בלימודי המחשבים שלנו בתחום הלינוקס, באתר שלנו trainerforall.info, שזה המקום ללמוד. אז אני מקווה מאוד שנהנתם, והדבר הכי חשוב הוא להמליץ לחברים. trainerforall.info. בהמשך אנחנו נפרסם סרטון על התקנת VirtualBox והתקנת לינוקס. עד אז, תודה רבה, ושיהיה לכם כל טוב.